שלמה המלך והדבורה, כתבה ריקי זקן. היום נחמד, ויצא שלמה המלך לטייל בגינה, בין פרחים ופרפרים, אבקנים עפים ברוח, נשכב תחת עץ לנוח. שלמה המלך נרדם תחת עץ בגינה, וחלפה דבורה קטנה. שלמה המלך התעורר עם כאב בקצה האף, ודרש לדעת מסביבו עקץ ואף. הכאב חד ואף המלך אדום כרימון. המלך דרש לדעת מי אחראי למעשה הזדון. הסו דבורים, שקט, הס. שלמה המלך נכנס. התקרבה דבורה קטנה אל שלמה המלך. סליחה אדוני המלך, ביקשה הדבורה סליחה במבוכה, עוד לא למדתי להבחין בין אף לבין פרח, והמלך רחוק את הפוח, ניחוחו אף ברוח. סלח לי דבורה קטנה אשר חמדה אף כזה נחמד, ומי יודע, אולי יום אחד אוכל לגמול לך על טוב לבך. סלח לי מלכי, ואולי יום אחד ימצא אדוני תועלת גם בדבורה קטנה כמוני. שלמה המלך לדבורה סלח. נו סילח, כי המלך סלח. במה דבורה קטנה כמוך תיתן למלך עזרה? נו סילח, דבורה. והדבורה התעופפה, ואיננה. עברו הימים, ובאה מלכת שבא לבקר את שלמה המלך, ובידיה זרי פרחים יפים ומריחים. הניחה זרים לפני שלמה המלך ואמרה, כל הזרים מעשה שמיים, מלבד זר אחד שלא צמח במים. זר אחד הוא מעשה ידי אדם, גלנה איזה, אדוני המלך, איך החכם באדם. שלמה המלך בין הזרים עבר, כל הזרים בעיניו נראים ומריחים אותו הדבר. איזה מבין כל הזרים הוא אחר? שלמה המלך לא הצליח לזהות, וכמעט ויתר. כאשר לפתע נשמעו זמזומים מהחלון, ועל החדר נחפזה דבורה קטנה חיש, אשר לא ראה איש מלבד שלמה המלך. בין הזרים התעופפה לה הדבורה מבלי שאיש ראה, ועל זר אחד עצרה. פנה המלך שלמה למלכת שבא, על שפתו זרח צחוק קל, הצביע על הזר, עליו עצרה הדבורה. זה הזר האחר, השונה מכולם, זה הזר היחיד שהוא מעשה ידי אדם.
שלמה המלך פתר את החידה של מלכת שבא. כך השיבה דבורה בטובה למלך שלמה באהבה.